האידאלים והחזון של הקמת המדינה היא פשוט מעניינת מאוד להשוואה מבחינתי. אני מקווה שמבחינת כולכם. העבודות משולבות, העבודות מתוך הארכיון של חניתה, שהארכיון הכי הרשיע אותי, דברים תועדו. וכן, זה רעיון טוב לכבוד. גד רולמן, בכיסא הצמוד, מכחיך את נבחרי הציבור מדבקים במשרותיהם עד הפיכתם ללא רלוונטיים. וזה כאן, לכם ראיתם. יעקב פורט, יעקב פורט מתייחס גם הוא לנבחרי הציבור למיניהם, תחת הכותרת שיקגו בהקשר למימד המחנרי הקיים בתרבות הפוליטית המקומית. אנשים עדיין צריכים להכיר אותה? כן. זה סדר? ביום אחר. אוקיי. קיבל את רום מצלמת נוף אורבני לילי, מפרקת אותו ומרכיבה אותו מחדש, ויוצרת דיסאוריינטציה מוחלטת למציאות הלילית. מרינה בן צבי. מרינה בן צבי עוסקת ברעש רקע. רעש רקע המלווה אותנו במדינה הזאת בעוצמה מוגברת. רעש שיכול להיווצר על ידי צומתותינו הקבועה לכלי התקשורת. רז לבנת, לא נמצא היום, בסדרת צילומים של חסר בית על הכירוזה, האוכל קבוצת שימורים ושותה מתוך בקבוק וודקה, בסדרת צילומים אחרת, סיפור מרגש על רץ עיוור מלידה, ממוצא אתיופי, אשר אומץ על ידו ומשתתף במרוצי מרתון במרחבי העולם.